ערב טוב לכולם. ערב טוב, ערב טוב. ערב טוב לכם, ותודה רבה שבאתם לאירוע של יפה כסף ווייס. הפרקסת למלא בלוג של מוזיקה צלולה מקומית. ווייז זה משהו אחר. טוב, חבר'ה המגניבים מווייז, שהרוד עומד פה לידי ושר שנה אחורה, ומי שלא מכיר, חבורה של צעירים שממש שמה לאג'נדה להביא תוכן מעניין לתוך תרבות הלילה, ועושים הרבה מאוד אירועים מגניבים, בדרך כלל זה הרצאות וכל מיני נושאים מיוחדים, והיום אנחנו פה משלבים פעולה למשהו קצת אחר. אז אני מאוד מאוד מתרגש להזמין את הכוכב של הערב, מיסטר רותם ברור. מי שלא מכיר את רותם הוא סולן של להקה מדהימה שנקראת האינג'לסי. אבל זהו, אני לא אקח לו יותר זמן במה. אז רותם, תודה רבה ותהנו. שלום. היי. טוב, אני לא עשיתי דבר כזה הצפה, זה יהיה מעניין. זאת הייתי דיון הצפה. לא אמרת העיקרון. יש לי דפים, שכנעתי בבית. כתובים בהם מלא פעמים, קראתי אותם מלא פעמים, יכול להיות שאני צריך לעבוד איתם. אני מקווה שלא כל כך. אני מקווה ש... אני לא יודע, שיקרו פה דברים. יהיה לכם מה להגיד או מה לשאול, ואני אשים את זה בצד. בקיצור, אנחנו יכולים לעשות את זה בדרך הקלה, או בדרך הקשה. אני נראה לי שאני אולי אשים שיעור. תודה לך. זה לא ממש שיר שלי, לא ממש שאני מנסים. זה שיר שהייתי נגן רחוב, אני הייתי פעם נגן רחוב הומלס באירופה. עשיתי את זה כדי שיהיה לי מה לספר בעתיד, זה עכשיו. זה עבד. וזה השיר שהייתי פותח איתו את כל המופעי רחוב. The other side.
תודה רבה. זה שיר כזה שמנקה את האווירה. עכשיו אני דאגתי אותו המון המון זמן. אני רוצה לעשות ניסוי, בסדר? בואו נהיה הרבה תקנים. מה אתם אומרים שנעשה הופעה בלי מחיאות כפיים? שבסוף כל שיר אתם יכולים להביע את הערכתכם, אם אתם מעריכים את זה בכל צורה שאתם רוצים. אתם יכולים להגיד דברים, אתם יכולים לשתוף וחיות. בואו ננסה הופעה, בסוף אם נבוא לכם מחיאות כפיים. בואו נראה מה יקרה. כן? כמה אנשים פה מכירים את האנג'לסי? אני אעשה ככה הרבה. הרבה אנשים מכירים את האנג'לסי. טוב. למעלה, סליחה, יש אנשים למעלה, אני לא רואה כלום למעלה. אוקיי, אני אמין לכם. כמה אנשים מרים ידיים למעלה? 30. יש 400 אלף איש למעלה, לכו להפגנה. סתם, אנחנו נסיים מוקדם, כולם יכולים להפגנה. טוב, אז כולם מכירים את האנג'לסי. טוב, לא רק. אתם יודעים שאנחנו מופיעים ביום שישי? כן! מי לא יודע? תראו ביניכם, תראו, איכן אני מופיע את זה? יצא קצת מפוקסל, אבל הוא יפה. זה תמונה מספריית הקונגרס. אני רותם, מהאנג'ל סי. נעים מאוד. ואני יצרן שירים. אני תעשיין, כמעט צעיר, די מבטיח, בתחום שכמעט מלכים שלי לעשות כסף, אבל זה שווה את זה, אבל אנחנו נצליח. ואני יצרן שירים, מ-א' ועד ת', משלב התכנון, מהרעיון הראשוני, מחקר ופיתוח, ייצור, ואני גם משווק. מה שכותרתי, ואני עושה את זה במסגרת של להקה מדהימה. ומה שאני רוצה להגיד בתור יצרן שירים, זה ש... אני הולך לדבר איתכם על מה זה לכתוב שירים כזה, על מה זה שיר. אני לא הולך להצליח, אין שום צורה להצליח בזה. אבל אני מבין. אתם רוצים לשמוע, רק שיבקו קצת העניין הזה שהייתי הומלס באירופה, נכון? אתם רוצים לשמוע על זה? כן. מה שקרה זה שהייתי... בעצם לא באמת הייתי נווד, הכותרת הייתה נוודות יצירה. הייתי תייר בעולם של נוודים. בסדר? נוודים אמיתיים הם נשארים שם. הם גרים בעולם של הנוודים, אני, איך שהתחיל החורף, חפפתי חזרה לארץ. נשים את זה, נעמיד את הדברים על דיוקם. אני הייתי נווד באירופה ממאי, באיזושהי שנה, אולי 2006, עד נובמבר. התחיל להיות קר, חפפתי. אבל בחצי שנה הזאת, באמת, ישנתי בפארקים, התקלחתי בנהרות, ומסלולתי יחף, וזרקתי כסף כזה, כאילו הייתי צריך כסף. וזה היה סוג של חוויה רוחנית. זה היה סוג של חיפוש. זה הדבר הכי שידעתי, שאני מחפש משהו מעבר לכל מה שאני מכיר. תחשוב. וזה היה טיול מאוד מאוד. אגב, זה נקבות הסיבה, לא? זהו, כתבתי זה יפה. כתבתי שלהיות חסר קול ושמח זה מעמד חזק מאוד בעולם. זה כמעט להיות בלתי פגיע. כשאין לך מה לקחת ואתה עדיין מלא, אתה מרגיש כמעט מעל הטבע. זו תקופה שהרגשתי שהשמיים זה כמו כיפה שמגנה עליי. הרגשתי שאלוהים רוחש לי באוזן, שומר עליי מקרוב. קצת לפני זה, בהודו, גיליתי שיש לי איזה כוח. היה לי כוח בהודו, בהודו זה קל יחסית, כי אין המון מוזיקה שמתפוצצה מכל הכיוונים, אז אתה תופס גיטרה, אז כל הזה זה כך שנייה מסיבך. ואז גיליתי שיש לי כוח, ועוד שלב עוד לא ידעתי מה לעשות איתו. זה, השיר הזה, ממש, זה מדי עובד לי.
אם הייתי לבד קצת באיזה יום, אז הייתי יוצא לחוף, הייתי שם נר בצפון, ואז הייתי מרחיב לשיר הזה, בתוך כבר שהיה היום אנשים סביבים. אני נהיה כבר תמיד, אני רוצה להתראה. Lucifer, son of the morning, I'm gonna chase you on earth. Riding now just to see if you're better.
The last time I saw you, you looked so much older. Your famous blue raincoat was torn at the shoulder. You've been through the stations to meet every train. Then you came home with our lady Marlene, and you treated my woman. הניסיון הזה לקלף
כל הזמן להסתכל על החיים גובה. ועכשיו אני אשאיר שיר שלי, שהוא מפחיד. חיים עוד פעם. אני משוגע. תגידו, אתם איתי? כן! חוץ מהשולחן פה בצד, נכון? אתם? הם הגיעו בטעות? אתם הגעתם בטעות? באתם מרחוק, במיוחד את בשבילי? באמת? מאילת, לא רע. מבולגריה. מנתניה, זה יותר רחוק מאילת. מה זה? לא עשינו באילת אף פעם. אולי תביאו את האנג'ל שלי לאילת. טוב, אני נראה שאני אדבר איתכם המון. Let's get it over with.
Let's get it over with. Let's get it over. עכשיו אני רוצה למחול לכם. איזה יופי. איזה יופי. איזה יופי. הרגע שרוצים למחול כפיים, זה לא היה אפשר. זה נחמד נורא. אני יודע לא פעות. אז זיהיתם את ההשפעות של יום הכהן? אני הכי מושפע. בכלל, בשביל לעשות משהו טוב צריך להיות מושפע מכמה שיותר אנשים. אני יכול להגיד לכם, יש פה דברים נורא יפים שכתבתי, אני יכול להגיד לכם, לדעתי, אני מאוד אוהב את מה שכתבתי. ואני יכול להגיד לכם שכל מה שאני כותב בשירים שלי, זה אוטוביוגרפי, חלק מזה לא באמת קרה, וזה עדיין הכל, אוטוביוגרפי, זה פשוט לפעמים אוטוביוגרפיה שלי בתור מישהו אחר. באמת. ועכשיו לפינותינו, מה זה שיר? מה זה שיר? טייק וואן. מה זה שיר? מה זה שיר? שיר זה נתיב, זה טייק וואן. שיר זה נתיב שאדם מפלס לו אל תוך מקום פנימי מאוד ונסתר מאוד אצל עצמו, אל עצב חשוף ומגורה, שאין דרך אחרת להיענות לגירוי הזה שלו, כי אי אפשר לגעת בו אחרת. כן? הגיע עד אלעד? סתם, סתם, כמו בסטנדאפ שעושים. סליחה, סליחה, אתם אחלה. יש משהו שם לאדם פה כמה אנשים. לא, זהו, אני לא... לא ראית כבר טוב. אני אשיר שיר במקום זה. וזה שיר שנכתב בתוך התקף חרדה, כנראה. אני לא ממש הייתי עצמי בשעות האלה. אני מין חוויה כזו של טראנס, קצת ממצוקה כזה, כאילו עשיתי כל מיני טקסים משונים כאלה, זה קורה הרבה פעמים, ומצאתי את עצמי, השיר הזה אבל במיוחד, מצאתי את עצמי עושה סיבובים כזה מול המראה, שעות, ובסוף נכתב משהו כזה. Love.
מזל טוב אצלך! אני משתי אהב! אתם רוצים לשאול שאלות? להגיד דברים? להטיח האשמות? לזרוק דבר? כן. כשהיית בתקופת הנדולות שלך באירופה, מה הייתה היתרה של קהל העולם? עולם? לא, כאילו, גם קהל העולם, כאילו, נגיד, מה אכלת, וגם מה היה, כאילו, מה היה היחס עם שאר האנשים שאולם, כאילו, אוקיי, קודם כל, יש באירופה שפע, אולי עכשיו קצת פחות. יש לך גם שאלה? עוד נדבר אחד? הוא פשוט שאל שאלה. ברק? נעימות, נעימות. נעימות. טוב, בסדר. יש כאן שאלה. כן. יש שאלה. כן. אני איתו רגע, לא? אחת, יש שם שפע באירופה. יש כאילו... עכשיו אולי פחות, אבל היינו אוספים... כמו שיש אנשים בתל אביב שעושים את זה, עושים ריסייקלינג של אוכל ממש וזה. אני מודה שאני אף פעם לא הייתי יותר מדי מאלה שעושים את זה. אני תמיד הייתי כזה מהבאים הגיטר וזה, ואז... היו אנשים שגם היו עושים את זה. חבורה כאילו נסענו קצת במסעית עם כל מיני היפים, יצא לי לישון. האמת היא שהרבאתי להתאבח. זה היה מצב. פרטים של כל מיני אנשים בצרפת ובגרמניה וזה, והייתי ישן בפארקים וכאלה. וגם הייתי עושה כסף לסקור. הייתי מגן, לא עושה המון כסף כי לא הייתי מתכוונן לעשות כסף, הייתי עושה כל מיני ניסויים מפורחים. כמו לשכב על הגב באמצע המדרחוב הכי גדול בקרן, לצעוק, לשיר כזה ושכב, כאילו רק ניסיתי לעורר תגובות חוב, לראות מה אני יכול לעשות. או למשל לעשות כזה, היה לי מופע רחוב כזה. הרבה זמן, לא כמו כן, הרבה דקות. עשיתי הרבה ניסויים, היו שם כל מיני אנשים, היו שם פנקיסטים והיפים ואנרכיסטים וניאו-נאצים, דרך אגב אני עברתי לילה עם ניאו-נאצים בגרמניה, ירדתי בקרן, באותו מקום, ירדתי מהרכבת ואז עשיתי להגיע לפארק בשביל לישון, אבל בדרך היו חבר'ה ניאו-נאצים שישבו רובם צעירים, שיכורים, ישבו ליד הכנסייה שם, אז אמרו לי, where are you going? ואני בזה, I'm going to the park, to sleep. אז אמרו לי, no man, it's dangerous. אוקיי, no, I think I'm going to sleep in the park. No, no, stay. אוקיי. where are you from? והייתה לי בעיה לשקר, תמיד פחדתי שאני אגיד כזה פינלנד, ואז הייתי מדבר איתי בפינלנד. אמרתי כזה ישראל, נראה לי שהם לא יודעים מה זה ישראל. ואני כזה, אוקיי, וכעברתי, ישנתי שם את הלילה והיו איזה שלושה ניאו-נאצים ילדים כאלה בני 18 שהלכו איתי אחרי זה ארבעה ימים לכל מקום. חשפו על הרצפה והם כזה, you change my life, אמרו להם, get around. זה, ואחרי זה מדברים עם החברים שלהם על הלייך הרביעי. הם היו חמודים חוץ מזה שהם היו ניאו-נאצים. אז היו כל מיני דברים. בעיקר מה ששמתי לב אליו זה שאנשים תמיד לבושים באיזשהם מדים ותמיד יש להם את הנאמנות הקטנה שלהם לעולם הקטן שלהם. האנרכיסטים היו לבושים תמיד בשחור ואדום, שרים רק שירים של אנרכיסטים, והפנקיסטים היו להם את הדרך שלהם להתלבש במקומות והדיבור שלהם. והלסטומנים, כשהם יציאו לי ג'וינט ולא שמתי לה שם ג'וינט, אז אני כזה ישר מ... אני לא יודע מי אתה... והאיפים היו להם את הדברים שלהם. פשוט, אני זוכר את עצמי נקלע לכל מיני מצבים של פינוי הפגנות כזה עם כל מיני חבר'ה אנרכיסטים והגיעו מלא סוואטינס כזה של הגרמנים וכשאני ראיתי משני הצדדים מדהים ופחד ולא לא ממש... אני אף פעם לא ממש הזדהיתי עם אף אחד מהקבוצות עד הסוף כי אני מתנסה. ברק? אתה רוצה לשאול שאלה?
לא, כי קראת לי. אחרי... מה זה? בגיל 14, 15? עכשיו שאתה כל שיר תשאל אותי שאלה. לא, אז לפעמים. אני אשאיר עוד שיר לדעת. נכון? הגיע הזמן לעוד שיר? כן. אוקיי, כתבתי פה כל מיני דברים על אמונה וזה, לא משנה, זה היה מעניין. מה זה שיר? טייק 2. טייק 2. מה זה שיר? שיר מוציא התרחשויות נפשיות או רוחניות או אובייקטים נפשיים מחושך לאור. הוא מראה לך מתוך עצמך משהו שלא ראית בעצמך קודם. הנה לדוגמה שיר. וזה, מוציא דברים מהחושך לאור, זה לא קל. תשע? אהבת את זה? זו גיטרה חדשה שקניתי, ספרדית,
נועדה לזה ולפק עליה כמו... לא רבה! לא אשכנתי, אין סתר אשכנתי זה היה מדר עבר, מה קורה לכם מדר עבר? אני עכשיו אשאיר לכם שיר שכתבתי לפרסומת לנעליים שחבר עשה לאיזשהו יריד עשיתי את הפרסומת הזאת תמורת זוג נעליים. היו לי, הוא התקשר אליי ביום שבת ואמר, אתה יכול לעשות לי משהו בווידאו, נתקעתי, מסתבר שאני צריך לשלם זכויות וזה. ואז אמרתי לו, אוקיי, מתי צריך את זה? ליום בלילה. אז איכשהו זה קרה, כמה שעות והקלטנו והכל, עשיתי את זה בעיקר בשבילו, אבל לא רציתי לעשות את זה בחינם. אז אמרתי לו, תביאו לי זוג נעליים. שנתיים, אני חושב, לבשתי את אותו זוג כמו קסים, מוזרות. אבל הייתי גאה בהם, זה היה, אני ניגנתי בשבילם. כן. זה נקרא We Love You, אני מקדיש את זה לצלע. למה לא? עכשיו יום הולדת. זה שיר יום הולדת מצוין. Bye.
she says, come on here, baby, I'm all alone. I said, sugar, you're mighty sweet, but I'm at home with the aching feet. This went on for a couple of days. I couldn't keep away, so I went back four, back six, back five, back more. 12, I'm starting to drag. 15, 4, I'm already set. Well, I get to the top, but I'm too tired to rock. שים ניסוי, קצת לשבור את זה, יש לנו מיני מיני שאת הפעם, כמובן, אני חושב, מה אתה עובד פה? מעניין, אני חושב מעניין. היה טוב, זה שיר טוב, נעשה את עוד פעם? כן. כן, השיר הבא זה מסעד של נוני גפן, לא בתל אביב. שבסביר שישי, שבסביר נכון שלו, זה סקירה פה נועה דרון בסגורות. כן, מי צועק? מי שרוצה את הגלויה שלו. מה? מי שרוצה את הגלויה שלו. אה, טוב, תמחרי גם יום אחד תמחרי את זה במפריעה פומבית. וזה שיר שאני הרבה פעמים כותב בתוך טראומה רגשית, כי הן מפלות. כן, והשיר הזה זה יללה של תינוק עזוב, תשמעו. כן, סליחה. רציתי לשאול אם אי פעם עצרו אותך בתוך כן מנהל על זה שהיית נבלה, דהום, סימשלה? ברור, כל הזמן. כל הזמן רוצים לדבר על זה, יאללה, זה הכי סקסי, אה? אוקיי, תכף נדבר. תספר על הבחורון. יללה של תינוק הזו, תכף. יללה של תינוק הזו, רגע, חזרנו רגע לזה. כן, הייתי מתגנב לרכבות וכאלה, וגם פעם אחת שלפו אותי מתוך שיח שישנתי בו ליד כנסייה. וכל הזמן היו עוצרים אותי, אנחנו לא עשויים כלום, כי לא היה לי כסף, והייתי נראה כמו זה, הייתי נראה כאילו יותר טרחה ממה שזה שווה להם. בעיקרון צריכים לרשום קנס, לאן הם ישלחו אותי? ברמת העיקרון אפילו לגרש אותי, אבל איכשהו כאילו בכל מקום שהגעתי רשמו את הדרכון שלי לפחות פעם, פעמיים, כל הזמן עצרו אותי, כל הזמן בדקו, אף פעם לא הגעתי אבל לתחנת משטרה נגיד, על רעש, על... על זה שישנתי במקומות שאסור לישון בהם, על התגנבות לרכבות, והעיפו אותי כמובן לרכבות. זה כיף קצת להיות מחוץ לחוק הזה. יש לזה משהו... בארץ, אני לא חזרתי לארץ, ואני אין לך את אותך. אני לא עושה למה? למה? כן. זה הפנטזיה שם, אני לא בנק כזה. אני טיפוס ביתי. באמת, אני מזל סרטן. יכול להגיד באיזה אופן זה השפיע עליך על החיים היום? אתה יכול להגדיר את זה? אני באופן כללי מנסה לחיות את החיים כדי לחוות כמה שיותר דברים שונים. לא רק סנסציות זולות, כאילו יותר point of view על החיים. אתם יודעים, זו הייתה חצי שנה שהייתי נגן רחוב הומלס באירופה, כבר הייתי בן 27. אני לפני זה טיילתי שנה בהודו, עשיתי כל מיני דברים שעושים בהודו, ולפני זה הייתי מנהל מסעדה, כמעט שנתיים גרתי בלונדון, ובתוכן עבדתי מסעדה שנה, ניהלתי מסעדה, הייתי בא כל בוקר לעבודה עם העניבה וזה, היה לי קוקו כזה, הייתי שם נחל רפורמה. ומעשן סיגרת כל הזמן, שותה ג'יימסון, מעשן וויט. עשיתי כאילו, הייתי כל מיני אנשים, זה כזה מין, אוקיי, הבנתי את זה, יכולתי להמשיך עם זה ולנהל מסעדות ולהיות זה, ו... זה היה קצת משעמם. אגב, להיות נווד בסופו של דבר היה קצת משעמם. אחרי חצי שנה, תמיד כזה אומר, אוקיי, זה חינני כשאתה בן 27, אתה רואה את החבר'ה של בני 37, אתה אומר, זה פחות חינני. החופש הזה. יש חופש וביחד, זה שני דברים. או, ראיתם? היה לי את הפרצוף הזה של, יש לי משהו חשוב להגיד. חופש וביחד זה דברים שהם מאוד מאוד סותרים אחד את השני, והם מאוד מאוד עושים את האיזון ביניהם בחיים. כמה שאתה יותר חופשי, חופשי זה לגמרי לבד, שאמרו בנזין. ובשביל להיות ביחד עם אנשים, אתה צריך לוותר על חלק מהחופש שלך. עכשיו יש לי חופש להתחיל את השיר מתי שאני רוצה, להפסיק אותו. זה, כשאני מלהקה, אני לא יכול לעשות את זה.
ביחד עם אנשים. אני היה חסר לי בחופש הזה, היה חסר לי הביחד. היה שם המקום שהוא היה לגמרי כזה, מצב ברוח. כן? אמרתי דברים? כן. רוצים לשמוע שיר שהוא יללה של תינו כזו? כן. כן, אוקיי. אני רוצה לעשות את התחינת, מה זה שיר? פייק שלוש. שיר זה כמו חלום. שיר זה כמו חלום, זה מגיע מהחלקים הלא מודעים, הפרימיטיביים. של הראש. הכל אפשרי שם. דמויות יכולות להתחלף ולהתערבב אחת בשנייה, ומקומות יכולים להתחלף תוך כדי. אתה יכול פתאום לדבר בפוינט אוביו הזה, פוינט אוביו אחר. מקומות ממסים אחד לתוך השני, זמנים מתערבבים, יש זמנים ודימויים. זה חלל בלתי מציאותי שחושף אמת עמוקה. הרגשתם את העומק? שירים הם כמו ישויות כאלה. אתה כאילו מזמין אותם לבוא. ואם אתה מתנהג מספיק יפה ומתבקש מספיק ומתמסר מספיק, אז הם באים. אני מאמין באותו דבר לגבי האהבה. ש?
הוא שאל אם אני מאמין שהשיר גדל איתי והמשמעות שלו משתנה עם הזמן. אני מאמין באופן כללי על דברים שעשינו פעם, שיר זה קפסולה כזה מפעם, בוגר משהו כזה שהרגע שהיית פה. אני מאמין באופן כללי שאנחנו אנשים כמו בצל. ורותם בן 3 נמצא פה, ומסביבו יש את רותם בן 7, ומסביב יש רותם בן 14, ורותם בן 20, וזה אף פעם לא הולך לאיבוד. הפעם הזאת שנפלה לי הגלידה על המדרכה בגיל 4, ונפל לי העולם, היא אף פעם לא תיעלם. זה לא ייעלם. השיר הזה לא ייעלם, אבל עכשיו אתה מסתכל עליו דרך חוד שלך ועוד דרך חוד שלך. לך עניתי? לך עניתי? היית באמצע, אני. עברית. אז זהו, אז אני מזמין שירים בעברית. קצת בבל, יש לי להקה עכשיו שעושה את השנים באנגלית, אז אני שדר מסרים סודרים, השירים לא יודעים לבוא, לא לבוא. זה שיר בעברית! עברית זו שפה מאוד מאוד נחמדה. אני מאוד אוהב אותה. אבל אני רוצה לטרוף את העולם. זה המחק שלי. זה נקרא כל אהבה לטובה. Thank you.
מה זה שיר? מה זה שיר? טייק ארבע, ואחרון להיום, אתה לא אומר שאנחנו קרה משהו? זאת סדרה, זאת הרצאה ראשונה בסדרה. באיזה יום אתם צריכים לבוא לראות אותנו? כולם למעלה גם? שישי, נראה לי שמשהו כזה מוגן כזה ואני לא תוקף. אני לא מפחד מכם גם, פחדתי מכם קצת בהתחלה. אז מה זה שיר? זה למה למה הייתי ביבוי, הגיע? מה זה שיר? שיר זו תגובה עמוקה למציאות, לעולם החיצון. למשל, My Baby Boy. My Baby Boy זה שיר שאני קלטתי לכיוון הטלוויזיה. כשהיא פלטה לכיווני, כמו וידאו בשידור חי של בניינים מופגזים בעזה, ביום הראשון של עופרת יצוקה. ופשוט ישבתי מול הטלוויזיה כמו איזה זומבי ושרתי איזה חזרה לטלוויזיה. אני כאילו בטלוויזיה. פשוט זה היה שיר. זה השיר האחרון של העניין של סיבה ערב, ובואו ביום שישי, ישן הפרח הופך לטרי. וואו,
שיר בסוף שאני לא שומע. קראתי את עצמי את המילים שלו. יש לי עוד שיר אחד. שאלות? מה זה ה-FLC? אני הופעתי תחת השם The Angel Sea ב-2008. המצאתי את זה בפריז, ועכשיו הלהקה, כל השישייה התגבשה ביולי. זה מדהים, שזה כל כך מעצמם. מה זה? נכון. כן, במולדת, אנחנו נעשה במולדת מההופעה הראשונה, זה יהיה בספטמבר. ההופעה הרשמית הראשונה, כחורה. לא יודע, המצאתי את זה כשהייתי הומלס בפריז. אני לא... מין כזה... הסתובבתי ברחובות כזה וזה, ואנשים שאלו אותי מה אני עושה, והייתי אומר, I work for the angels. על האנג'ל אנדר קארטר. אני עוד דברים ימואניים, יש לי איזה. עוד משהו? מתי יצא הדיס? אני מכוון לסוף 2013. אני נורא צריך שתאמינו לי. אנחנו לא עשינו דבר כזה אף פעם. אנחנו מאוד משתדלים לעשות הכל מדהים. משתדלים, אני לא יודע כמה אנחנו מצליחים. וזה לוקח זמן לעשות דברים מדהימים. זה עוד פרט קטן שאתה מנסה ומתווכחים עליו, מנסים, ועוד זה, ועוד, וכאילו... כאילו, זה מאוד מאוד קל, לא מאוד קל גם, אבל זה יותר קל לקחת משהו, לקחת ג'אנר, להגיד בוא נעשה רגל, בוא נעשה זה, בוא נעשה דברים מהמוכן. אנחנו נורא מנסים לעשות איזה מין דבר שאף פעם לא שמענו אותו. וזה משפיל כזה שאין לנו מפה אליו. אנחנו לא יודעים איך מגיעים לשם. יש איזה חלום, ולפעמים אנחנו גם אומרים, אנחנו יכולים לראות אותו חלום? אנחנו לא יכולים לדבר על זה, מדברים המון. אני אוהב את אורי מרום. אני ארשום את זה. אולי אני אצטלם ככה, אני אשאל. שאלה? שאלה, סליחה. לא נראה לך ונתבאס. אבל זה הכל. בכלל, אני יכול להזכיר לכם? מה? כן. בגלל שאמרתי שאנחנו מנסים לעשות הכל מדהים וזה, אז שאל אותי. דבר טוב מקדימה. זה שלך דרך אגב? לא. דבר מדהים זה? אם לא נראה לי שבכל מקרה שנתיים אחרי זה אנחנו נסתכל אחורה ונתבאס שיכולנו לעשות את זה יותר טוב, כן, ברור שכן. בתקופה שעד אז זה יהיה מספיק מצליח בשביל שאנחנו... יש הרבה דברים שעשינו כבר, זה כאילו הצליחו יחסית לדברים שאנחנו עושים בו, ולא היינו שומעים איתם בזמנו, וכרגע אנחנו כזה אומרים את הלפיק הזה של יחסית. בכל מקרה, הרעיון הוא כישלון מפואר. זה הניסיון. הניסיון זה להשיג כישלון מפואר, אנחנו בכל מקרה עומדים למות. כן. אנחנו בוערים. אנחנו מנסים לברור הכי חזק שאפשר. נכון. בסדר, אני לא יודע עוד כמה זמן, אבל בכל מקרה יחסית לחלק מהעצים זה כזה מפואר. ובנימה אופטימית זאת, סתם, יש עוד שאלה? אני רוצה לנסות לשיר שיר. שאלה אחרון, שאני לא חושב שאני יודע את המילים שלו, אם תעזרו לי, אולי? אני לא רשמתי אותם, זה טעות, חוק הפנים. וזה מודרני, זה השיר הכי יפה, בתולדות השירים היפים. והטובה והרע והטובה
עשית עימדי ואיתי ואין קרובה לידידיי תעזרו לי, באמת לא יודע תודה רבה למתן, אנחנו מודים לך מקרב לב.
הכיפה. על ההופעה, על ההרצאה, על הקונספט המוניק שקראנו פה. תודה לכם שהגעתם. תודה לאחר כסל ש... שמעתם עליה בחיים ואנחנו וויז, אנחנו מכניסים תוכן לחיי לילה ואתם מוזמנים לעקוב אחרינו. האירוע הבא שלנו ב-13/6 בסלונה תהיה הרצאה של דוקטור אהרון אפמן שהוא חוקר התגנות שספר קצת על טכנולוגיה עתידית כמו שבמרכז שלו רואים את זה. אז אתם מוזמנים לבוא לעקוב אחרינו ושיהיה לכם ערב טוב ושבוע מעולה.